שלום לכולם, אני נמצא בקלבריה, בעיר ששמה סנטה מריה דה צ'דו. יש פה המון צ'דו, זאת אומרת המון המון אתרוגים, אתרוגי קלבריה שאתם מכירים, מסוכות. עכשיו אני רוצה לראות לכם משהו מרגש. כיוון שהם יודעים ששגריר ישראל אוכל כשר, הם הכינו במיוחד בשבילו הכל כשר, עם משגיח. אין פה כמעט יהודים, אבל הם באו פה במיוחד, הכינו הכל כשר ועם השגחה, והכל מלא באתרוגים. יש פה כל מיני דברים עם אתרוגים. פה יש אתרוגים, כאן יש אתרוגים, כאן יש אתרוגים, פה יש את הרוטב עם האתרוגים. הכל בטעמים שונים, תראו איזה יופי. גם שמן עם אתרוגים. זאת אומרת, לא רק אתרוגים לסוכות, גם לאוכל. יש להם פה תעשייה שלמה. אנחנו מקווים להביא להם גם טכנולוגיה ישראלית שתוכל לעזור להם להכפיל ולשלש את האתרוגים מכל שדה נתון. אבל זה מאוד מרגש. והנה נשיא המחוז, נשיא קלבריה שבא לארח אותי, ונציג הקהילה היהודית, והפרופסור, שכולם באים פה לכבוד, לא לכבודי, לכבוד מדינת ישראל, ולכבוד היהודים שחיו פה בקלבריה במשך המון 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 מאות שנים, ונשאר משהו, הכבוד נשארו, והגעתי פה גם כמו איזה הומאז' לכאן. נטייל פה, אסייר פה, אפגוש כל מיני חברות איטלקיות, נציע להם טכנולוגיה ישראלית. מחר אני אבקר גם במחנה ריכוז שהוקם פה בזמן מוסוליני. יש פה גם בקלבריה הוגה דעות מאוד מאוד חשוב, מוזולינו, שבאמצע המאה ה-19 כתב, ממש כמו מדינת היהודים, הוא לא היה יהודי, ספר מאוד מאוד חשוב, גם על זה דיברתי היום. בקיצור, תראו איזה יופי. אז בתיאבון. תודה רבה, ארי ודרצ'י, מקלבריה. להתראות.